לפני שנתחיל בוולוג, אני סופר מתרגשת לספר לכם שה-For You Fest יוצא לדרך, שזה בעצם פסטיבל יוצרי התוכן הגדול בישראל. ביחד איתי הולכים להיות שם גיימרים ויוטיוברים וטיקטוקרים וסקילרים. יהיו שם כל מיני מתחמים מגניבים והופעות, וכמובן שאני הולכת לצלם שם וולוג. זה הולך להתקיים בפורים הקרוב, יומיים שלמים, בשביעי לשלישי עד השמיני לשלישי, באקספו תל אביב, והמחירה כבר נפתחה, אז אם אתם רוצים להגיע לפסטיבל, תיכנסו לקישור ששמתי לכם בתיבת מידע למטה ותרכשו לעצמכם כרטיסים. אני סופר מתרגשת כבר לפגוש אתכם, אז תגידו לי אם אתם באים. ויאללה, בואו נתחיל כבר בוולוג. אופה, מי זאת נכנסת אליי הביתה? מי זאת? תראו מכאן, my sister from not another mister. the same misters. Both of them. השעה כבר עוד שנייה שלוש. האמת שזה הוולוג הראשון שאני מצלמת אחרי שנגמרו הוולוגים מקנדה. תראי לי מה אימא הביאה. אימא שהביאה כמה מתנות. יש כאן כל מיני ממרחים טבעוניים, ירקות. מה זה? שמן זית. נראה לי בדיוק נגמר לנו. אוי, זה טים שאימא מכינה. חמין. אימא תמיד מכינה בימי שבת חמין. אורז תאילנדי, תפוזים ולימונים שאימא שלי מגדלת בגינה שלה. רגע, למה היא הביאה לי נייר טואלט? תודה. לא משנה, תודה. מה אכפת לי, לא מתנגדת. כי אני עושה קניות בסופר, פשוט לפעמים אימא רוצה לפנק. תודה אימוש. תודה לענבל שגררה את זה עד לכאן. הגיעו אליי כמה חבילות וחשבתי שזה יכול להיות מגניב לפתוח איתך. יאללה. זה נראה לי את התלהבי מזה. האמת שיאל וסיוון התלהבו מזה הרבה יותר ממך. פנתה אליי מישהי מקסימה בטירוף, פגשתי אותה ודיברנו. היא צופה ממש מההתחלה. היא ממש כאילו מכירה את כל היוטיוב של פעם וזה. קוראים לה גיא. ויש לה עסק של בובות, עושה את זה בעבודת יד. זה בובה שלך? לא. אז את יכולה לבחור איזה בובה שאת רוצה. אוקיי. כאילו חייב, איזושהי דמות, כן. והיא פשוט תופרת לך, כאילו ממש מכינה לך את זה, מצמר, כאילו ממש רך כזה. הכי כיף לי לפרגן לצופים שלי, שיש להם עסקים, ואני באמת חושבת שזה מדהים בגיל כזה צעיר, ובאופן כללי, להקים עסק זה לא קל, במיוחד כשאתה רק מתחיל. באמת אני מורידה את הכובע בפניכם לכל מי שיש כאן עסק. אני אראה לך מה אני בחרתי. האמת שזה פעם ראשונה שאני הולכת לראות את זה, כי לא פתחתי את זה, חיכיתי כאילו לרגע הזה. אני רוצה שתעצמי עיניים. יואו! אומייגאד! זה הדבר הכי חמוד בעולם! אני מקווה שזאת לא בלום. לא, מווינקס? חס וחלילה, אנחנו לא אוהבות את בלום, אנחנו אוהבות את פלורה. מי אתם הכי אוהבים מווינקס? פלורה. רק פלורה. רק פלורה. תפקחי את העיניים. אומייגאד. כן. יעל וסיוון יעופו על זה. זה כאילו בול יעל. כן, נראה לי יעל תרצה את זה, אבל זה שלי. אני בחרתי את סטיץ'. למי שלא יודע, האחיות שלי יעל וסיוון שרופות על סטיץ'. יש להן כמה בובות של סטיץ' כבר המון שנים. כן. הן כל הזמן מוסיפות עוד ועוד סטיץ'ים לאוסף. אמרתי, וואלה, בא לי גם להיות חלק מזה. אז גם אני רוצה סטיץ' משלי. זה מדהים, זה כאילו, היא סרגה את זה. כן. זה גם רך כזה. מיכל, אני מקווה שתאהבי את סטיץ', השקעתי בו במיוחד בשבילך. בנוסף, עשיתי לך מחזיק מפתחות של פרפר. מקווה שתאהבי גם אותו, ותודה בכללי על ההזדמנות, אני מאוד מעריכה את זה. מוזמנת לראות את היצירות החדשות הבאות שהולכות לעלות בעמוד האינסטגרם שלי. תודה רבה. לא פרסומת, לא כלום, כאילו באמת אני רוצה נטו שיצליח לעסק. כי באמת, א', היא מדהימה, אישית אני אומרת לכם, הכרתי אותה, וב', כאילו מה זה הדבר המושלם הזה. אני רוצה שהיא תצליח, שיהיו לה לקוחות, אז אתם מוזמנים לפנות אליה בפרטי באינסטגרם והיא תכין לכם מה שאתם רוצים, ובא לי שנראה לה את האהבה שלנו. אז לכו לאינסטגרם שלה ותגיבו לה בתמונה האחרונה, באנו ממיכל מצוב. בוא נפציץ אותה כאילו באהבה, כן? עם לב. אז עכשיו אני חלק מהחבורה של הסטיצ'ים. כן. ואיך תקראי לו? רגע, איך? זהו, באתי לשאול, כאילו, באמת לא שם. איך תקראי? צמר. צמר זה חמוד. זה שם כזה של כלב, אהבתי. אז קוראים לו צמר סטיץ' מצוב. יואו, זה חמוד. מה הגודל שלו? תחקי אותו. יואו! רגע, הראת לסיוון. יואו, זה חמוד. הוא ממש יפה. או, זה מדהים. אני מחפש אותך כאן. היא ממש רוצה בן זוג, כי היא רוצה להתחתן, וזהו.
צופה שלי. וואו, איזה כישרון, מיכל! כן. ואם גם לכם יש עסק והייתם רוצים שאני אפרגן לכם, אז דברו איתי. החבילה הבאה הגיעה אלינו, אם אני לא טועה, מיפן. מי זה? מי זה? וואי, איזה יפה! איזה חמוד. יו, ממש. זה גם פה כתב לך. וואי, יש לך כתב מושלם. יו. אז לגבי החבילה הזאת, גם פנה אליי צופה שקוראים לו ג'יי, והוא סופר מקסים. הוא מאייר ספרי ילדים בנוסף. מה, הוא עשה את זה? כן. הוא צייר את הדבר היפה הזה על החבילה. Sorry for this ugly box. זה לא ugly, עשית את זה כל כך יפה. זה מושלם. כאן הוא רשם From Japan, love you. XOXO, gossip girl. סתם. וכאן רשום משהו ביפנית. אם את פותחת את החבילה הזו בבית של המשפחה, חבל שלא עשיתי את זה. לא נורא, אני פה, אני מייצגת. נכון. אני צוג. תאספי את כולם ותפתחו את החבילה יחד. שיהיה למשפחת מצוב המקסימה. הרבה אהבה, נחת ואושר. תודה לכולכם על כל השמחה והחיוכים שאתם מעלים לנו על הפנים. גם אבא שלא אוהב להיחשף, יפה. הוא צופה אדוק, יפה. אוהב ומעריך המון, ג'יי מטוקיו הרחוקה. אומייגאד. הוא גר ביפן. וואי, חלום. חלום של לבקר שם. נבקר. אני רוצה להגיד לך תודה. תודה על מי שאת. וואי, זה חמוד. ומה שאת מייצרת בעולם, יואו. ברגעים שקשה ובודד, כיף לדעת שבקצה השני של העולם יש מישהי אמיתית שאפשר להזדהות איתה ולהרגיש קצת יותר טוב. יואו. אני שמח שהכרתי אותך, ועוד יותר שמח שיצא לנו לדבר, והלוואי שנשמור על קשר. תודה. תודה לך. אומייגאד, איך תמיד שאני מתרגשת, הקול שלי עולה למעלה. נכון. יו, אתה כזה מקסים. באמת היה לי כל כך כיף לדבר איתך. וואי, הוא ריגש אותי ממש. אני מתרגשת, חיכיתי לרגע הזה. אז בוא נראה מה יש לנו כאן. יו. אומייגאד. זה כאילו משהו שהתלבשי נראה לי מלא. כן, הוא יאר את זה. מה? הבן עצמו איכותי ממש. אני אוהבת את זה שהוא הביא לי במידה גדולה. זה אומר שגם אני אוכל ללבוש וגם ניקיטה. אוי, איזה מתוק. בובה של אחד החברים של הלו קיטי, ומאחורה יש כיס. זה כמו ארנק קטן. כן. אפשר לעצמי שקית חמודה. וואי. יש כאן טושים. זה מרקר. אומייגאד, זה נראה וושי עם ציורים שלו. כן. זה אשכרה, הוא עשה את העיצובים על הוושי טייפ. זה הוא צייר את זה. ויש כאן עוד וושי טייפס שהוא שם לי. מסכה של קיטי. כן. רב פעמית. מי שלא יודע, ביפן נראה לי גם, משתמשים במסכות כאילו גם בלי שום קשר לקורונה. נכון. כאילו, היו שמים מסכות הרבה לפני הקורונה. אני נראית ככה כמו הלו קיטי. היוש. הדבר הבא שיש לנו כאן זה סופר מריו. גומי. וואי, יש ריח טוב. ממש, ריח מתוק כזה של פירות. יש כאן בכל מיני טעמים וצבעים. יש על הגומי את הדמויות של סופר מריו. מה לקחת, ירוק? כן. אז אני אקח את החום. בצבעון. בצבעון. שלי בטעם קולה. שלי נראה לי בטעם תפוח כזה. הדבר הבא, סוכריות של קלפיס. נורא פופולריים פה ביפן, גם בתור משקאות. בגלל זה יש כאן משקה. איזה מגניב שכאילו כל הסוכריה מקבלת שקית משל עצמה. וואו. בבקשה. וואו, טעים! יש לזה טעם לא מוסבר ומתוק. טעם של סוכר. מזכיר לי טיפה טיפה ענבים, אבל זה לא ענבים. הדבר הבא, יש לנו כאן, מחזיק מפתחות, מגיע עם כזה קרטון כזה. יש כאן איור שהוא עשה. אוי, זה מתוק. איזה חמוד זה. אני בהלם שהוא מאייר את זה. עוד אחד. אני שמה לב שיש לו ממש סטייל משלו, כאילו ממש אפשר לזהות שזה שלו. ואחרון חביב, שנסע ללא תל אביב. איזה את רוצה? תביאי גם למשפחה. הדבר הבא. פוקמון. היינו שרופות כשהיינו ילדות קטנות על פיקאצ'ו ועל פוקמון. סיוון עדיין. כן, ליאל וסיוון יש בובת פיקאצ'ו שהן כאילו שרופות עליו. מי שראה את הוולוגים מקנדה אולי ראה את הבובה מבצבצת לה ביחד עם הסטיץ'. בוא נראה מה יש כאן. קארי. נכין את זה אחר כך. אומייגאד. וואו. זה הספר שבעצם הוא יר, שהוא סופר מהמם. אחד הספרים הראשונים שלי עוד מ-2020, כשלא ידעתי מה אני עושה, אבל הייתי חדור מוטיבציה ברמות. כל הכבוד. מקווה שהאיורים יעלו בחיוך ושנמשיך להאמין בעצמנו וניצור המון טוב בעולם. אוהב המון ג'יי. הוא ממש מביא לי השראה. ממש. יש כאן כל מיני איורים שהוא יר. כל הספר הוא כאילו
בעלי חיים. כן. מאוד קשור ליפן, כמו שאתם רואים. בסוף הספר, כל מיני הסברים על כל מיני חיות שיש ביפן. שהן כאילו היוו השראה לספר. וואו, מדהים. כשהייתי ילדה קטנה, היה לי כזה אוסף של מדבקות, אני לא יודעת אם לכם יש, אבל כאילו הייתי אובססיבית איתו, וכל המדבקות הפרוותיות המנצנצות, הן כאילו היו כאילו הכי יקרות לי באוסף. כן. הייתי עושה גם החלפות כזה עם חברות וזה. ראיתי מה זה שומרת כמו החיים כאילו על המנצנצות. זה הוא גם יאיר את זה. תראו איזה מושלם. גם זאת היא מנצנצת. הנה, נייר כתיבה מגניב בבלוק. יש להם הולדת. להוגר. איזה מתוק. אפשר לרשום כאן ברכה. כן. ולהביא ליום הולדת למישהו. אז כמובן שגם את זה הוא יאיר. ואת זה. ואת זה. ואת זה. איזה מתוק זה. את רוצה את המדבקות? נראה לי ממש התלהבת. כן, האמת. קחי. את רוצה גם משהו מכאן? את תתני לי משהו מכאן? כן, תקחי מה שאת רוצה. אומייגאד. האמת ממש בא לי את זה. יש כאן גם את הכרטיס ביקור שלו. גם, זה לא פרסומת. נטו לפרגן לצופ שלי, כי באמת כאילו מגיע לכם שלי. אוקיי, מה שנשאר יהיה שלי. הרגע אליו התכנסנו. אוקיי. אז כל מה שראינו עד עכשיו, אני לא ידעתי שהוא יביא לי, תודה רבה, לא היית צריך בכלל. הוא פנה אליי לא מזמן, וסיפר לי שהוא מאייר, ושהוא צופה בסרטונים שלי, ושהוא ישמח לאייר לי איזשהו משהו שאת כבר הולכת לראות. ואני כל כך התרגשתי שהוא הציע את זה. כשתראי תביני. Okay. שלחתי לו תמונות של מה שהוא רצה, ועכשיו אני הולכת להראות לך. לא ראיתי איך זה יצא. מעניין. כאילו אין לי מושג, אני לא ראיתי, הוא לא שלח לי כאילו. אני יכולה לחשוב מה זה. רוצה לנחש? אנחנו? קרוב. אנחנו בחיות? לא, על, כאילו, יתאים לי להיות חיה דווקא, אולי פיל. אוקיי, אז אני לא יודעת. אני גם פעם ראשונה רואה את זה, אז האמת שאני מאוד מתרגשת. וואו, אומייגאד. הלב שלי כאילו דופק. טוב, את מוכנה? כן. תצמי נעים. אוקיי. לא להציץ. אמא לי, זה ממש מרגש אותי לראות את זה. בבקשה. אומייגאד. וואי. זה ממש מרגש. יואו, אל תבכי. יש לי דמעות. יואו. יש לך דמעות? כן. ענבל בוכה. וואי, זה ממש מרגש. אני יודעת. לא ציפיתי. ממש, גם אני לא. כאילו, ידעתי שהוא יעשה את זה, לא ידעתי פשוט איך, מה מומי. יואו, זה יופי. ממש. וואו. אימאלה. מי שצופה בוולוגים יודע, אז יש כאן בעצם את סבים וסבתות שלנו, שנפטרו כולם. ורשום כאן, In our hearts forever. כאילו, יפה. בלב שלנו תמיד. הוא אמר לי, אני רוצה להעיר לך אותם. איזה הוא. מדהים הוא. כן. הוא ביקש אותם? כן, כי הוא צפה בוולוגים ובמה שעברנו בשנים כן. האחרונות. הוא רצה כזה לחזק אותי. וואי, זה מדהים. כן. ממש. לא מובן מאליו בכלל. אני חייבת להגיד שזה דומה להם בטירוף. ברמות. אז יש לנו כאן עוד דיור. אז, ככה שיהיה גם בבית של ההורים וגם בבית שלי, כאילו כאן. וואי, וזה מתחשב ברמות שהוא חשב גם על המשפחה וגם על מיכל. לגמרי. וזה שהוא גם אמר, תפתחי את זה עם המשפחה. חשבת בטח שזה יהיה כולנו כזה. אני חשבתי שזה אנחנו, כאילו. אז אמרתי, טוב, חמוד, מגניב, כאילו. השקיע בנו. אבל זה כאילו, יש לזה עומק שהוא אחר. בעצם זה שהוא הציע את זה, זה מראה איזה בן אדם הוא. יש לזה ערך, לדעתי, יותר גדול. לא שאני לא אוהבת אתכן, פשוט כאילו... לא, אז בסדר, אנחנו עדיין... צריכה לראות אותנו. זה שחור זה. וואי, זה באמת שחור, את יכולה לראות אותנו. הנה באתי. אז בבקשה, תביאי לאימא. אני אביא להם, כן. בוא נראה את התגובה שלהם בלייב. וואי. יאו, זה סבא וסבתא. זה יפה. ממש חמוד. מי צייר את זה? מגניב, כאילו ישר זיהיתי. אמא ראתה את זה? סבתא וסבא, וואי. יאו, איזה יופי. מדהים. אני אתלה את זה בחדר עבודה שלי. אנחנו רוצות להגיד תודה רבה לג'יי על המשלוח המדהים הזה. אני גם אשמח שתלכו לתמונה האחרונה שלו באינסטגרם ותרימו לו בטירוף, כי כל כך מגיע לו. תרשמו לו, הגענו ממיכל מצוב, וזה שהוא פשוט מהיר מושלם. אז תודה רבה לשני הצופים המדהימים האלה. אני אוהבת אתכם, ואיזה כיף לי שאני כזה, תראה, תוך כדי אני גם מכירה אותם אישית. כן. שזה הכי כיף לי לראות מי עומד מאחורי התגובות והלייקים.
לצפיות, בדיוק. התמיכה הזאת. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו, קארי. אנחנו רעבות. להכין את הקארי, ושימי לב מה מצאתי בפנים. מדביקה של פוקימון. בטח יש להם כזה קלפים וכל מיני כאלה. אני הולכת לחמם את זה במיקרוגל, אז אני צריכה לשים את זה דקה וחצי. יואו, יש לזה ריח של קארי. הללויה. זה נראה כמו מרק, כתום. בוא נכניס את זה למיקרוגל. זה זמן לחמם לזה את הצורה. רוצה שנאכל ארוחת צהריים עם אורז? קול, אפשר. אז יאללה, בוא נכין אורז. מה, אני אראה איך הם מכינים אורז? לא יודעת. זה לא כזה קשה. אני שמה את זה בסיר שלנו. הללויה. מסיבה. איך אני מתה על אורז? בא לי להיות בהישרדות רק כדי לאכול כל יום אורז. סתם לא. וגם הקארי שלנו נראה טוב. טוב, שלא תגידו שאני קמצנית. פשוט ענבל לא רוצה יותר מדי. אני אשים את זה ככה בצד. מסביב. איזה פלייטינג. כן. לא באמת אכפת לי אם האוכל נראה יפה או לא. פשוט תכניסו את זה לבטן. בואו נלך לאכול. בואו נטעם את הקארי היפני שלנו. וואו, זה טעים, וזה לא חריף. יש בזה תפוחי אדמה שהגיע ביחד עם הרוטב וגזר. וואי, ניקיטה היה מה זה אוהב את זה. כי זה מרגיש כמו טעם של בית. ניקיטה עכשיו בעבודה, אז בסה. אני לא אגלה לו, כי אז הוא יתבאס. הוא יראה בוולוג. אוי, נכון, הוא יראה את הוולוג. סתם, ניקיטה לא רואה את הוולוגים שלי. לא? עכשיו כולם ילכו לספר לו. מיכל אכלה קארי, ממש טעים. סתם לא, אני אספר לו. אני מספרת לו הכל. אני מדרגת את זה 4.5 מתוך 5. מוש מוש. מוש מוש. יש בזה גם תירס. נכון. רק בבית שלי אני מלקקת צלחת. כן? בבתים של אנשים אחרים אני ממש לא. תגידו לי אם גם אתם עושים את זה ואני לא המוזרה היחידה שמלקקת צלחות. טוב, אני עוזבת את ענבלוש והיא עוזבת אותי. ניפגש בעוד מיליון שנה. עד פעם הבאה. וואו, בגי הספורטאי. וואו, איזה גבר. תביא לי. וואי, וואי, איך הוא מקשקש את הזנב. איזה תחמן. תראו את השיניים החמודות שלו. מי זה החמוד הזה? מי מתוקי טוקי? תתייחס אליי, אני רוצה יחס, בגי. תן נשיקה. בוא, תלקק, בוא. אומי גאד. ליקק, הוא ליקק. אני אצל אורטלוש. מה קורה? זהו, עכשיו בגי סלב. הוא לא יוכל יותר ללכת ברחוב, תקשיבו. הוא הכלב של אורטל, למי שלא יודע. מתוק! בא אלינו, תעשה לנו ילד. אני כאן עם הבנות היפות שלי. הזמנתי בוריטו אנטריקוט, טבעות בצל וקולה. זה ממש מסיבה המקום הזה. וואלה, פארטי. בתיאבון. פעם. יאללה, כינוח, יש לנו כאן צ'ורוס. וואי, זה רותח. לחיים. זה בטעם של סופגניה, נכון? כן, זה ריבת חלב. ממש, כן. מלא סוכר, מתוק. מי שעוד לא נרשם זריז עכשיו לעשות מנוי? זריז, אימא, לאיזה איומים. לא זריז, אבל אנחנו מבקשים בצורה מאוד מאוד יפה ללא איומים. נא לעשות מנוי. ללא איומים. ללא איומים. ללא איומים. ואם לא עשיתם לייק עדיין, אז כאילו... עכשיו, ברגע זה. וואי, אורטל מאיימת היום. כי אורטל נמאסת לחכות, אני מבינה. ממש. כאילו, אנחנו, הנה, כבר עברו 10 דקות מתחילת הוולוג, אני עם השעון פה, ועדיין לא עשיתם לייק ולא נרשמתם כאילו. אורטל, אין לך שעון. זה השעון שלי. זה השעון הביולוגי. אם הגעתם עד כאן, תגיבו כובע ורוד. מאמן. ושיהיה לכם יום נפלא. ביי. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I'ma be fine.